מה שקורה לנו בעוונות הרבים, אנחנו בתוך ה... אני... כואב לי באמת, אני בכיתי על זה עכשיו. אני אומר, בוא נע, מה קרה לנו? אנחנו איבדנו את הרגשות שלנו, השם ירחם. אני חושב על זה כי עכשיו בדיוק תוך כדי הקדוש ברוך הוא נותן לסומר את הסיפור, יש מעשה על החפץ חיים, רבי ישראל מאיר הכהן, שהיה בתקופתו של החפץ חיים זמן שהוא היה צריך לעבור לעיר אחרת, וכשהוא עבר לעיר אחרת, מסופר עליו שהוא היה הולך ביום שבת, ופתאום הוא ראה חילול שבת. והוא לא היה רגיל לראות חילול שבת. זה דברים שהיו בגולה, בגלות, בחוץ לארץ, קהילות של אנשים מאוגדים, עם משפחה, עם הרבה שלהם באירופה, וזה היה משהו מאוד מאוד הדוק שאסור, חס ושלום, אסור לערער אותו. זה היה משהו שהוא יערג ועל יערור ביהדות, אצל הקהילות המאוגדות האלו. וכשהוא ראה את החילול שבת, הוא אמר, אוי ובוי, יהודי מחלל שבת. לא, יהודי מחלל שבת, הוא התחיל לבכות. בכה, בכה, בכה. ואחרי זה זה עבר לו. עבר שבת, הגיע שבת אחרת, עוד הפעם החפץ חיים רואה חילול שבת. עכשיו התחיל לבכות עוד הפעם. מה זה, יהודי מחלל שבת? אבל הפעם כשהוא בכה, הוא בכה פי שתיים בזמן. נגיד פעם ראשונה הוא בכה 5 דקות, עכשיו הוא בכה 10 דקות. בוכה, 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 יהודי מחלל שבת, קוראת את הברית, אותי בינו לביני, קראת את הברית. ממש התחיל לבכות. אז שאלו את הרב, החפץ חיים, אמרו לו, רבי, אנחנו לא מבינים. בשלמה, בפעם הראשונה שבכית, אנחנו מבינים, כאב לך, לך צער, יהודי מחלל שבת, כל ישראל ערבים זה לזה, זה באמת מצער. בדרך כלל, מתי בן אדם יש לו את ההתרגשות וההתפעלות הגדולה ביותר? בפעם הראשונה או בפעם השנייה? בפעם הראשונה, חפץ חיים, בפעם השנייה, בכה פי שתיים. ולא הבינו, אמרו לו, רבי, למה בכית בפעם השנייה יותר הרבה? אמר להם החפץ חיים, איי איי איי, בפעם הראשונה בכיתי איך יהודי מחלל שבת, קוראת את הברית בינו לבין הקדוש ברוך הוא, מאבד את הקשר בינו לבין בורא עולם, שזה מתנה, שבת. מתנה אחת יש לי בבית גנזי ושבת שמה. שלום כבודו, מה נשמע? השם ישמריך. אבל בפעם השנייה, רבותיי, תשמעו איזה מוסר השכל יש במה שהחפץ חיים אומר, איי, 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 איי. בפעם השנייה אומר החפץ חיים, אני לא בכיתי על היהודי שמחלל שבת. בפעם השנייה, כאב לי פחות מהפעם הראשונה. אז כאב לי למה הלב שלי מרגיש פחות כאב על כבוד השבת, על יהודי שמחלל שבת. התחלתי להגיד, ישראל מאיר, מה קרה לך? החילול שבת ירד אצלך? הרגש ירד לך? כבוד השבת ירד לך? הקשר בין היהודי לקדוש ברוך הוא, אז הוא אומר, התחלתי לבכות על עצמי, איך איבדתי את ההרגשים שלי עם השבת, עם היהודי, עם הקדוש ברוך הוא. על זה החפץ חיים אומר שהוא התחיל לבכות. ככה מספר הרב שלום ולוך בספר דרך קדושת החיים, את המעשה האמיתי הזה. השם ירחם וישמור ויציל. זה מה שקורה לנו.